שאר המפקיעים של מכבי תל אביב באותו משחק, דבור, גרסיה וקולאוטי, לא בהרכב, והשניים שהבקיעו את השלישייה של רמת השרון, הסיבלדות פצוע, ורן יצחק כבר עזב את הקבוצה, התקיע באותו משחק צמד, היום שחקנה של הפועל רמת גן. הנה נגיעה ראשונה של פידלף, מספר 39, הארגנטינאי היהודי התאזרח כאן בארץ, הגיע מנפולי, עושה לצידו של טיבי את הופעת הבכורה על חשבונו של קרלוס גרסיה המוצב. יואב זיו עם הכדור הזה. זה הולך לטקה, אבל טיבי הוא שזוכה בכדור. אתר שם. רוסו מצליח לעצור אותו, ובינתיים באשדוד, הפועל רמת גן, עולה ליתרון 1-0. הפועל רמת גן, בתחתית הטבלה, רוצה כמובן את הנקודות, באשדוד מפנטזים כמובן על מקום בפלייאוף העליון, ובינתיים פפיר שם שולף צהוב, וזה קורה כבר בדקה הראשונה, בן שבת. מקבל את הצהוב הזה, הנה אנחנו רואים עכשיו את הכניסה של בן שבת בפריצה וצודק פפיר. שריקה נכונה של פפיר, יופי של החלטה, גם בדקה הראשונה עבירה שהיא חמורה, לא צריך להסס להוציא כרטיס צהוב. טיבי בתוך הרחבה, גם פריצה, גם ייני, גם פידלף, גם אלירן האתר. שירן ייני, פידלף, משחק ראש מצוין, איתן טיבי. רדי מסובב את הכדור הזה, ההרחקה לקרן של אנדלקוביץ', הסרבי שהגיע בחלון העברות לרמת השרון, כדור קרן ראשון במשחק למכבי תל אביב, רדי יהיה עם הכדור הזה, אתר יוצא מחוץ לרחבה, מקבל את הכדור, אף אחד לא לקח את אתר, מחזיר את זה לרדי עם ההגבהה, מהראש של טקה לכדור קרן בצד השני. אני לא מבין למה לוגסי לא מרים מצד ימין את הרגל, את הקרן עם רגל שמאל, יש לו הרמות מצוינות. כן, רדי עשה את כל הדרך כדי לקחת את הבעיטה הזו, כאשר חמישה צהובים שם בתוך הרחבה. ניסה שם אל הכדור הזה של טיבי, ולא בחוץ. ניסה של טיבי לנגיחה היא מצוינת, הדיוק פחות. מגיע ראשון אל הכדור הזה, טקה איתו, לחץ טוב של טקה, נגיחה של זיו, אלברמן פותח בכיוונו של מיכה, נוסבאום, ועלה מיכה ייני עם כדור ארוך, והכדור הזה מגיע לרדי, לוגסי רוצה, גם אתר רוצה את הכדור, מידע של לוגסי, ואתר זוכה בכדור הזה לפני אוסטרוין. ההסתרפות של זיו מן האגף, מחזיר את הכדור הזה לאלירן אתר, שוב הכדור אצל זיו. הרחקה של מוסה, פידלף על טקה, אוסטון עם כדור ארוך, מחפש את אבוטבול, אבל שוב מכבי תל אביב עם הכדור, פידלף, לעבר מיכה. כדור שלו חזק מדי בידיים של רועי לבוביץ'. מעניין לראות את מאיר גבאי, הבעלם החדש של רמת השרון, ביחד עם בן שבת. איך הם יצליחו להסתדר עם חוליית התקפה המצוינת של מכבי, גם פריצה, גם אלירן עטר. לא קל. נוסבאום, היום הקפטן של רמת השרון עם הכדור הארוך הזה. עכשיו מיכה, לעבר רדי. מנה שוב שם, בעבר שחקנה של מכבי תל אביב. שריקה לעבירה שם של פרננדז על אלברמן, כדור של מכבי תל אביב. יואב זיו עם הכדור הארוך לעבר פריצה, בן שבת איתו. הפעם בן שבת מגיע ראשון, בן שבת חייב להישמר עכשיו אחרי הצהוב כבר בדקה הראשונה. לוגסי,
הנה הכדור לפריצה, מנסה להחזיר את זה ללוגסי, הכדור חוזר לפריצה. עכשיו שאלירן אתר נמצא מאחוריו, אבל שוב מכבי תל אביב, פריצה. לוגסי נבלם. שום מה כולם מתחלקים פה. כדור ארוך של אבוטבול, טקה ינסה להגיע לכדור הזה, מצליח להגיע. והכדור בורח לו. אפשר לראות ממש מן השריקה כאשר אנחנו בתוך הדקה השישית, שליטה מוחלטת של מכבי תל אביב. רמת השרון מהבית, מרכז הקישור, הכניס על הרכב את אור אוסטרוינד על חשבונו של חלוץ. משחקים למעלה בסך הכל רק אדריאן פרננדס וטקה. רמת השרון תתבסס בעיקר על התקפות מתפרצות ואולי על מכות נייחות. בן שבת מגיע ראשון, מוסה, גם הוא בעבר שיחק במכבי תל אביב. מידלף זוכה בכדור, אלברמן, רדי, יש שם נבדל של פריצה, אין שער. אני רוצה לראות את הריפלי, לא היה אופסייד לדעתי, אין נבדל, אין נבדל, יש פה טעות חמורה מאוד של אלוברה, אין פה נבדל. ברגע המסירה, אכן פריצה, לא היה שם בנבדל, אבל אלוברה... למרות שאין פה גול, מאיר צריך להיות אמיתי, אין פה גול, כי ישראל בן שבת הצליח להציל את הכדור לפני שהוא נכנס, אבל טעות חמורה של אלוברה. כן, אבל פריצה, אתה יודע, ככה העט את המהלך, כי הוא ראה כבר את הנפת הדגל, ושמע את השריקה. מה יהיה עם השופטים? תשמע, ראינו השבוע בליגת האלופות טעויות קשות. אז מה נלין על השופטים שלנו? וידלף. אוסטוינד. לוגסי איתו. כדור מגיע למוסה. זהו אבוטבול. מחזיר את הכדור למוסה. אלברמן מתערב. אוסטוינד. ושם עבירה על אוסטוינד, כדור חופשי לרמת השרון. עכשיו כל שחקני מכבי תל אביב להוציא את אלירן עטר, יורדים לרחבה שלהם. זה ניסיון מצוין עבור רמת השרון, אלה הזדמנויות היחידות שלה להפקיע שער, או במתפרצת או במכה נייחת. יש את השחקנים עם משחק ראש טוב. אבוטבול שם, פרננדו שם, נוסבאום שם. נוסבאום משחק ראש מצוין. הנה מגיע גם בן שבת. בן שבת. גם אין אשרוב, לא פחות משישה שחקנים של רמת השרון. מוסה עם הכדור הזה, קרן לרמת השרון. איזה טעות של רמת השרון. מקום מצוין בשביל להכניס כדור בין השוער לבין ההגנה. התרגיל לא עבד כמו שהם תכננו. אוסטוינד עם כדור הקרן הזה. שישה לבנים של רמת השרון ברחבה של עניימה. מכבי דיוויד משאירה שלושה שחקנים בחצי המגרש. טקה לא יגיע לכדור הזה. פידלף. משאיר את הכדור לאלברמן. קפטן שירן ייני. כדור ארוך שמיועד למיכה. לנוסבאום המנוסה עושה את העבודה והכדור יהיה של רמת השרון. זה מיותר בשביל עבור מכבי תל אביב לשחק עם כדורים ארוכים כרגע. מכבי תל אביב שחקנים טובים במרכז השדה שיכולים להניע את הכדור מצוין גם תחת הצפיפות. לכן לא צריך להיכנס ללחץ, מכבי תל אביב רק בתחילת המשחק. הנעת כדור מסודרת ומהירה תביא גם למצבים. מאיר גבאי. משחק ראשון שלו, אחרי שהגיע מנצרת עילית, שמענו שגם ניסה את מזלו בסרביה ולא הצליח. מעניין איך הוא התמודד כאן הערב עם פריצה. טיבי? פידלף? הכדור הולך לייני. שוב הכדור אצל איתן טיבי. פידלף? שם את הכדור אצל זיו. אוסטוינד מול זיו. הרחקה של בן שבת, הרחקה לא טובה. זיו עם הניסיון. והכדור נעצר על ידי ליבוביץ'. זה יותר מסירה לליבוביץ' מאשר הניסיון. זה היה עם הימנית, הרגל הפחות טובה של זיו.
יש לו ביתה מצוינת גם עם ימין. לוגסי לפני מנשרוב, מוסה עכשיו לעבר אוסטוין. על הקו שלו שם פרננדז, פידלף לוחץ אותו. סגירה של בן שבת, אבל הכדור מגיע לאלירן אתר. עבירה של בן שבת, כדור חופשי. שיגיד תודה בן שבת שהוא לא רואה את הצהוב השני. פעולה של אחד על אחד פה של אלירן אתר בדרך לשער, יש פה עבירה של בן שבת, אבל היא לא מחייבת כרטיס צהוב. סלחן בשלב הזה. כן. אנחנו עם הכדור החופשי של מכבי תל אביב, רדי ליד הכדור הזה. מה אתה אומר? יכניס לרחבה או יסובב לשער? נראה לי שיכניס לרחבה. יש לו מכבי תל אביב שחקנים במשחק ראש מצוין. אנחנו רואים שם לבוא לידי ביטוי. כן, גם את פידלף, גם את ייני שלא מכוסה כרגע, גם את אתר, גם את פריצה. הנה מגיע הכדור של רדי שמחפש את השער, ולייבוביץ' עודף! תגובה מצוינת של לייבוביץ' לכדור המצוין הזה שיצא מרדי. יופי של ביטה פה של רדי. כדור פוגע בקורה, פריצה בנבדל. אתה צודק, התגובה של לייבוביץ' מצוינת. הטובה. אם לא היה פוגע בקורה, היה מגיע לכדור הזה. הוא והקורה. ורדי חיפש את השער. כדור אצל מיכה. עכשיו זהו טיבי. יואב זיו משאיר את הכדור לאלברמן. ייני האיש הפנוי בצד ימין. אתר על הקו של זיו, זה עוד אור מיכה. אוסטוין עוצר שם את אתר. כדור החוץ של הצהובי. אתר לא מצליח להגיע לכדור הזה. ונראה שוב את הכדור החופשי הזה של רדי. הנה רגע הבעיטה. או שרק לנגיעת יד של פריצה. יכול להיות שפריצה שם נגע בכדור בידו, בוודאי לא היה שם נבדל. נבדל בוודאות לא. אנחנו 13 דקות כאן בבלומפילד. 0-0, ליאב, מה קורה שם אצל בני טבק? תראה מאיר, אני לא רוצה לקבוע אם מה שהפציעה הזאת קשורה למה שבני טבק מבקש מהשחקנים שלו, אבל מה שטבק בעצם רוצה הוא להאט מעט את המשחק. הוא לא אוהב את הקצב המהיר שבו משחק את מכבי תל אביב, והדברים אמורים בעיקר לשוער רועי לייבוביץ'. מעבר לכך, הוא מבקש משחקני הקישור האחורי שלו לשחק קרוב להגנה, ובכך למנוע עימותים שוב עם עשהאל בן שבת שמחזיק בכרטיס צהוב. אם הבנתי נכון, למה מרמז נחמני שטבק מבקש מהשחקנים שלו כבר עכשיו להתחיל לבזבז זמן? זה מוקדם מדי, אפשר לבזבז זמן כבר מתחילת המשחק. רמת השחקנים צריכה לסמוך על עצמה ולסגור כמו שהיא רוצה ולנסות לא לספוג שער כמה שיותר מוקדם ולנסות לגנוב פה גול. איתן טיבי לעבר מיכה. כדור אצל ייני מול אבוטבול לעבר רדי, אבל מאיר גבאי שם לא מצליח להגיע לכדור הזה. לוגסי, אבל אתר לא מגיע טוב אל הכדור הזה של לוגסי, וזה בחוץ. יש פה טעות של גבאי. לוגסי מכניס פה כדור רוחב פנטסטי לאלירן אתר. המקום של אתר לא מספיק טוב, ההצטרפות קצת באיחור. פה הביתה של רדי, הוא נגיע את יד של פריצה. של פריצה, לכן באה השריקה הנכונה. לוגסי, כדור אצל זיו.
הגדולה של אוהדי מכבי תל אביב כאן ביציעים בבלומפילד הערב הזה. מקווים לסיים אותו עם פער של 11 נקודות על מכבי חיפה לפחות עד מחר בערב. שמעון מזרחי, כרגיל, לא מחמיץ אף משחק בית של מכבי תל אביב, והערב הוא במצב רוח מעולה. הצגה גדולה של מכבי מול סיינה. הגיע הזמן, לא? שום איום על הניימה ברבע השעה הראשונה. פרנוסקי ידע מתי להתחפש לניימה. באמת? יש דמיון ביניהם. טיבי. עם הכדור הארוך הזה לעבר פריצה. אתר מקבל מול מוסה. מסורב את הכדור הזה פנימה, לניחה של גבאי, זה מגיע לזיו. רדי עכשיו, אוסטוין, פרננדז, איזה לחץ של מכבי תל אביב, רמת השרון לא יכולה לצאת קדימה. אתר מול בן שבת. עוד כדור קרן למכבי תל אביב. הלחץ שמכבי תל אביב עושה בחלק המגרש של רמת השרון הוא יוצא מן הכלל. צריכה לחטוף הרבה מאוד כדורים, לצאת מהר מאוד לכיוון הרחבה של רמת השרון. חייבת להיות רק הצטרפות הרבה יותר מרובה של שחקנים. פריצה מחזיר את הכדור הזה לרדי. לא מצליח לעבור שם את אנדלקוביץ'. כדור אצל זיו, כל השחקנים עכשיו בחלק המגרש של רמת השרון. פידלף. זהו זיב. הוא נעצר אצל מוסה, מוסר דווקא לרדי. לוגסי! עוד קרן, כדור קרן רביעי לזכות מכבי תל אביב. ובינתיים, באשדוד, 2-0. להפועל רמת גן, מול הקבוצה המקומית. לא מפתיע, מי. פרקות שם באשדוד. אלירן עטר עם כדור הקרן הזה, לוגסי בא אליו, מקבל את זה. אוסטרוינג מתערב, עוד קרן. ויתרו על ההגבהה עכשיו. אני גם לא מבין, כל הקרנות הקצרות האלה בינתיים לא מצליחות למכבי תל אביב. צריך להכניס כדורים חדים מעל הפינה הקרובה. יש למכבי תל אביב מספיק שחקנים עם משחק ראשתו. קודם התרגיל הזה לא צלח, אולי עכשיו אתר! גבאי עודף את הכדור וגבאי שוכב שם פגוע. זה בקורה! הייתה שם פגיעת ראש, ונדמה לי שבמקרה הזה השופט מיד חייב לעצור את המשחק, אבל פפיר אפשר למשחק להמשיך ולהתנהל. שימו לב, טעות של פפיר, השחקן הפגוע של רמת השרון תופס בראשו. והפסקת המשחק מצידו של פפיר הגיע באיחור. אני מניח שנוסבאום, הקפטן של רמת השרון, מוחה על כך. קבע שכדורגל משחקים בשבת. ספורט אחת, פחות דיבורים, יותר שידורים. זה היה הבוטבול, השחקן שנפגע, מתאושש על הרגליים, עוד מעט הוא חוזר, המשחק מתחדש.
20 דקות ראשונות שבהן ראינו רק את מכבי תל אביב, כאשר רמת השרון מתגוננת. איתן טיבי עם עוד כדור ארוך לעבר פריצה, גבאי מוריד את זה לנוסבאום, לא הצליח להגיע לכדור הזה של פידלף, ועכשיו פרננדז ממש בודד שם, ואלברמן בגישה מצוינת מוציא ממנו. הבדם של מכבי מפידלף קשה להתרשם, הוא לא עומד במבחן רציני. רמת השרון הרי רק מתגוננת, המקרים היחידים שיכולה לצאת פה להתקפות זה אולי להתקפות מתפרצות, אבל גם זה לא קורה בינתיים. שלהבין, קודם כל הוא הגיע, הוא שחק בנאפולי, אז בטח אני גם מכיר אותו, ראיתי אותו משחק גם כשהוא היה בארגנטינה. הוא לא שחק אומנם בשנתיים האחרונות, אבל הוא שחקן צעיר עם פוטנציאל גדול, הוא לא נחשב לזר, וזה הכי חשוב מבחינת מכבי תל אביב. והוא שמאלי. שמאלי, ויכול לשחק גם כמגן שמאלי, לא רק כבלם אמצע שמאל. מחר אחר הצהריים, מנצ'סטר סיטי עם צ'לסי. בינתיים כאן בבלומפילד, עדיין על מי מנוחות, 0-0, מכבי תל אביב עם רמת השרון. זהו לוגסי. פעם שישית העונה בהרכב של מכבי תל אביב בליגה. כדור של אתר חזק. רוב המשחק של מכבי תל אביב משחק על קו שמאל, יואב זיו ולירן עטר ולוגסי ומרן רדי גם שנסחב לשם. מכבי צריכה לאזן את המשחק ולשחק גם על קו ימין ולהשתמש יותר בשירן יני ודור מיכה. יש להם הרבה מה למכור, ראינו את היכולת הטובה שלהם במשחקים האחרונים. אולי ההפתעה מצידו של גרסיה הערב, העובדה שהוא העדיף את לוגסי בהרכב על פניו של זהבי. זהבי הוא שחקן מצוין, אבל אנחנו צריכים גם להיות אמיתיים והוגנים. רן זהבי מאז שהוא הגיע במשחק עם הפועל רמת גן לפני הדרבי הוא היה חלש מאוד, הוא הוחלף. בדרבי הוא היה בינוני, בשבוע שעבר נגד בני יהודה הוא היה חלש מאוד. אני חושב שאוסקר עושה נכון, הוא לא מכניס את רן זהבי ללחץ מיותר, הוא רוצה לשלב אותו בצורה מסודרת ונכונה. אם הוא ייכנס מחליף, יהיה לו יותר כוח, הוא יוכל להוכיח את עצמו הרבה יותר מול קבוצה שכבר היא עייפה, והוא בא עם כוחות. ורן זהבי שחקן טוב, יש לו מה לתרום בלונג טיים, הוא יעזור מאוד למכבי תל אביב. בינתיים השריקה נגד ייני שפוגע בטקה, כדור יש של רמת השרון. הנה שוב המפגש. איזה גם מחייב כרטיס צהוב, מה? בהחלט. ייני משתמש שם בידיים כדי לשלוח את טקה אל הדשא. של גבאי, חזק מדי, מגיע לעניימה. אתר. הלחץ לבוטבול ומוסה עליו. בא לעזור גם מנשוב. כדור אצל קובי מוסה. נכון לכרגע, אנחנו כבר בדקה 25. אסטרטגיית המשחק של רמת השרון פועלת מצוין מבחינתם. לשחק לאט, בקצב איטי, להעביר את הזמן כמה שיותר, לא לספוג שער בדקות הראשונות. בינתיים זה עובד. כדור אצל אלברמן. מיכה. לא מעורב מספיק במשחק של מכבי תל אביב, דור מיכה. לוגסי, עם הכדור הזה לפריצה. בן שבת איתו. גם מוסה שם. כדור אצל אתר. זיו מצטרף. לא מצליח להשתלט. איתן טיבי. פידלף.
עכשיו למדנו שגם את זה הוא יודע. יציאה טובה פה של פידלף מהקו האחורי, 35 מטר אלכסון, בעיטה טובה עם עוצמה טובה. טיבי מסתדר שם עם טאקה. לא לוחץ את פידלף, חופשי לגמרי, לשים את הכדור אצל אתר. נוסבאו, עוד כדור ארוך, רחוק מטאקה. בינתיים בגליל, קריית שמונה מפקיעת השני מול בני יהודה. 2-0, בזכות האלופה. אלירן עטר, בן שבת לפני לוגסי. לוגסי עד עכשיו מאוד מפוזר, מאוד לא מרוכז. חושב שכל שחקני הקישור של מכבי, לוגסי, דור מיכה, מהרן, רדי, לא במשחק בכלל, בכלל לא במשחק, לא מצטרפים, לא דינמיים. הוכחות יפה של אוהדי מכבי תל אביב הערב כאן, 10,000 צופים. הנגיעת יד של אלברמן. זהו קובי מוסה. אנדלקוביץ', ההרחקה של טיבי, עד אתר. מיכה מקבל את הכדור, נוסבאום עליו. הכדור הולך לפריצה, אבל מתערב גבאי. נשכב על הדשא, סופג מיד בשריקות הבוז מאוהדי מכבי תל אביב. אין פה עבירה. יש פה עבירה, אבל זה לא בשביל לשכב ככה, כמו שגבאי עושה פה את כל התיאטרליות הזאת. נוסבאום עם הכדור הארוך, שוב טיבי ראשון. רדי, צריך להיות פה צהוב. יש שם שריקה וצריך להיות צהוב לאנדלקוביץ', ואכן הוא מקבל אותו. יופי של שילוב פה בין מיכה לרדי. גם התנועה של פריצה לעומק, תנועה מצוינת. גסי עם הכדור החופשי הזה. פידלף תופס מקום שם. גם טיבי, גם ייני, גם פריצה. כדור אצל ליבוביץ'. עבירה טיפשית של איתן טיבי. עבירה טיפשית. טיבי מקבל את הכרטיס הצהוב, וליבוביץ' יש לו הזדמנות למשוך את הזמן כאשר הוא נשאר על הדשא. אתם בבית מוזמנים להתקשר ל-1-900-7277 לבחור את המצטיין, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. אחרי
אחרי שראינו כבר כמה נפילות תיאטרליות של שחקני רמת השרון, יש מקום לשאול שאלה ישירה את בני טבק, האם הוא נתן הוראה ברורה לשחקנים שלו כאשר נשרקת שריקה לזכותם, לחובתם, הם על הדשא, שישארו על הדשא כדי למשוך את הזמן. מרנובסקי, מה אומרים על זה במכבי תל אביב? מאוד לא אוהבים את זה כאן על הספסל של אוסקר גרסיה, כבר מספר פעמים פנו גם לשופט הרביעי וביקשו פשוט להפסיק עם כל בזבוזי הזמן האלה של שחקני רמת השרון על כל נפילה. במכבי מאוד מאוד כועסים על העברת הזמן הזאת על הדשא. כדור של אוסטרוינד, אבל אבוטבול לא מצליח להגיע. פעולה התקפית ראשונה טובה מאוד של רמת השרון, גם המסירה של אוסטרוינד בזמן, גם הכניסה לעומק של אבוטבול. לפחות אנחנו רואים משהו מבחינה התקפית מרמת השרון. איתן טיבי לרדי, כדור אצל אוגסי, מנסה להכניס את זה לאתר, בן שבת ראשון, עכשיו פריצה, רדי, כמעט שער עצמי, יש לנו קרן. רפש של הורדת כדור עם הגב של פריצה, הוא עושה את זה מצוין, הייתה לו מספיק טובה של רדי. פוגע בבן שבת, 10 איומים של מכבי תל אביב, לעומת 0 של רמת השרון עד עכשיו. ורדי עם כדור הקרן. אתר מנסה את המספרת, ליבוביץ', זה אצלו. כדור עכשיו אצל מוסה, משאיר את זה לאבוטבול, אוסטרוינד פנוי בצד שמאל, הכדור אליו. זה הגיע. נוסבאום. לקוביץ', כדור טוב לאוסטרוינד. נעטל יפה בלוגסי. רצה לקחת את הבעיטה, אבל נתקל ברדי. מיכה. נוסה לעקוב את מנשרוב, ולא מצליח. עבודה יפה של מנשרוב. עכשיו זהו אבוטבול, נתקל באלברמן. משאיר את הכדור למוסה, מול זיו. מנשרוב. אדלקוביץ'. נוסבאום. פריצה באה אליו, והנה ההגבהה של נוסבאום. אבל הכדור נעצר אצל זיו. אתה רוצה כדור ארוך מאלברמן, אלברמן מנסה לספק, והכדור מגיע לאתה. ואין שבת איתו. ראינו כדור עומק טוב מאוד של אלברמן לכיוונו של אתר, אבל הצטרפות של שאר השחקנים לכיוון הרחבה של רמת השרון מאוד מאוד איטית. יהיה קשה מאוד להפתיע אותם בסגנון משחק הזה. מיכה, מן האגף השמאלי, כדור אצל רדי. פריצה. עם ההגבהה הזו, לוגסי. מנש רוב, מרחיק, אבל שוב מכבי תל אביב. פידלס. טיבי, למיכה. אלירן עטר מול מוסה. עכשיו זיו עם ההגבהה הזו. נוסבאום לפני פריצה. מניחה של טיבי. פריצה ואוסטרוינד. זיו פותח על הקו השמאלי, והכדור נעצר אצל מיכה, ועכשיו אצל רדי. שוב מיכה. אי אפשר שם לפרוץ להגנה הצפופה הזו של רמת השרון. אבוטבול מאבד לאלברמן. אי אפשר לפרוץ מאיר דרך מרכז המגרש, דרך מרכז הרחבה. מכבי חייבת לשחק דרך הצדדים, דרך שירן יני ויואב זיו, דרך אלי רנטר ודור מיכה. משם היא תגיע למצבים, משם היא הגיעה גם למצבים בתחילת המשחק. ללכת עם הראש בקיר, דרך מרכז ההגנה מעובה.
גורם למכבי תל אביב להרבה מאוד בעיות. אחר 9:40 דרבי במילאנו. כדור אצל אלברמן. איתן טיבי. רדי. שירן יעיני. זיו נמצא בצד שמאל. תרבות שם של הבוטבול. אפילו עניימה מחוץ לרחבה שלו. עוד מעט נדמה לי שהוא גם מצטרף להתקפה. דורמיכה! נבלם אצל נוסבאום, ליבוביץ' יוצא, עטר מקדים אותו, אין שוער בשער. האם לוגסי ינצל את זה? איזו חסימה של ליבוביץ'. הייתה טעות חמורה של ליבוביץ' ביציאה, אבל לא פעל כך בעצירה פנטסטית. אוסטוין. אדלקוביץ'. שהבוטבול לקובי מוסה. מנשרוב. בן שבת עם כדור ארוך לעבר דקה. ואצל עניימה. זה איתי מדי, זה איתי מדי, שירני חייב לשחרר את הכדור הרבה יותר מהר. כדור אצל מיכה. אתר חופשי שם. מצטרף באגף השמאלי גם זיו. זיו מעלה את הכדור. נוסבאום יכול להשאיר לליבוביץ'. עם הביתה הזו, המידע של פידלף, והכדור אצל עניימה. צריך לבדוק שלא הייתה נגיעת יד לפידלף כשהוא מעל. גם אם הייתה נגיעת יד כלשהי זה עקב המידע. שום סיכון לכיוון השאר. רדי, יעל אירן עטר, לוגסי ברחבה ומיכה ופריצה, ועטר לאחור לזיו, גם ייני מצטרף בצד השני להתקפה הזו, בינתיים עטר מול מוסה. עטר מעלה את הכדור, פרננדז לפני ייני, טיבי, ונראה מה רמת השרון תעשה בהתקפה הזו. דקה עכשיו, פרננדז שם במרכז. אוסטוין עם ההגבהה הזו. הנגיחה של זיו, זה מגיע למוסה. מנשרוב לקוביץ' בוטבול לקוביץ' עם הכדור החזק הזה עד הראש של ייני. לוגסי, רדי מקבל את זה, אתה רוצה, ואתר ונבדל. ונבדל כי רם ארן רדי צריך לגעת עוד נגיע ועוד נגיע במקום לתת בעציר, איכשהו עוצר את הכדור, ישר להכניס לאלי רנטר את כדור העומק לתנועה, למרות שאני לא בטוח שהיה נבדל. אין נבדל, אין נבדל, אין נבדל. אין נבדל. טעות שנייה של אלוברה. זה כבר יותר מדי במחצית אחת. אז האל בן שבת עם הכדור הארוך. דקה. אוסטוין מול ייני.
כדור של רמת השרון, 5 דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן, עדיין 0-0. אוסטוין טקה עם הניסיון הזה, הניימה בלי בעיות לוקח, אבל סוף סוף בעיטה לשער של מכבי תל אביב. נכנס לסטטיסטיקה. הגיע הזמן, לוגסי, כדור טוב לבריצה, אתר בצד השני, מיכה מקבל עם ההגבה, לא טובה, בוטבול הוריד את זה בשקט, לליבוביץ'. עד עכשיו 13 איומים של מכבי תל אביב לעומת 2 של רמת השרון. מאיר, זה נרשם כאיומים, אבל לא איומים מספיק מספיק מסוכנים לכיוון השער. למעט הבעיטה של רדי לקורה, מכבי לא הגיע ממש מצב של הפקעת שער. יני עם הכדור הארוך, פריצה מוריד את זה, הנה לוגסי, הנה לוגסי! אבל לא כל יום בני יהודה. קודם כל אנחנו רואים פה את הריפלי, יש לו כדור עומק מצוין לכיוון פריצה, פריצה מוריד עם אגף כדור גדול ללוגסי, שצריך לבעוט פה בנגיעה אחת עם רגל ימין, מחכה להעביר את הכדור לרגל שמאל החזקה שלו, ואז כבר מאוחר. אבל תראו איזה הורדת כדור גדולה של פריצה עם העקב. הצטרפות של לוגסי היא פנטסטית פה, אבל הבעיטה הייתה חייבת להיות בנגיעה אחת עם רגל ימין. גברת פריצה ביציע עם שני הילדים. כדור אצל רדי. אלירן עטר. לוגסי, עמוק מדי. המסירה פה של לוגסי היא לא מספיק מדויקת, אבל הפעולות המהירות האלה, הדאבל פאסים המהירים, הם שוברים, כן שוברים את ההגנה המעובה של רמת השרון, ומשם מכבי תל אביב כן יכולה להגיע למצבים טובים. פידלף. עכשיו זכה בכדור הזה, עכשיו זהו מוסה. אתר, משאיר את זה ללוגסי. אתר נכנס לרחבה, מסמן, מקבל את הכדור, עושה את הסיבוב, בפריצה שולח את זה ליציע. שיתוף פעולה טוב מאוד בין לוגסי לבין אלירן אתר. פעולה פה טובה של לוגסי, מסירה, גם הפעולה של אתר טובה. הסיומת של פריצה לא מספיק טובה. ושוב משיכת זמן של שחקני רמת השרון, ומעניין כמה זמן השופט ארז בפיר יוסיף למחצית הראשונה כאן. המטרה מקדשת את האמצעים, ורמת השרון עושה הכל בשביל לצאת פה עם תוצאה טובה, אבל זה כבר מתחיל להיות אובר. חבר'ה, התחפשו לניצחון בדרבי, אבל בינתיים, הערב, הקבוצה שלהם מתקשה מול רמת השרון. דקה לתוספת הזמן. טיבי. יואב זיו. משאיר את הכדור לפידלף. טיבי עם עוד כדור ארוך. פריצה טוען לעבירה של בן שבת עליו. באשדוד יש לנו עוד שני שערים, אבל הפער לזכות רמת גן נשמר. 3-1 ברמת גן על אשדוד. בן שבת עם הכדור הארוך הזה. פרננדז שם עם פידלף. פרננדז עכשיו בא בטענות לפפיר. אין לו מה לבוא בטענות, לא הייתה עבירה. נוסבאום. זהו טיבי.
ופפיר מוסיף שלוש דקות למחצית הראשונה. מיכה עבר רדי ולכדור הזה למרכז, הנה ההסתמנות! אבל איזו חטיפה של הבוטבול בשנייה האחרונה מהאתר. מה קרה שם לאלירן האתר? כל היה פה כדור אורך הפנטסטי של מהרן רדי, אלירן האתר לא מרוכז. הנה עכשיו הוא יכול לתקן, האתר! אין שם שחיקה ולייבוביץ' עוצר את הניסיון הזה של מיכה. שחקני רמת השרון באים בטענות לפפיר ודורשים צהוב לאלירן האתר על התחזות. אין פה נבדל, יש פה נפילה של אלירן האתר. אין עבירה כמובן, אין עבירה. רדי! כדור חוץ של מכבי תל אביב. פחות משתי דקות לשגרת הסיום של המחצית הראשונה כאן. ייני יכניס את הכדור הזה לעבר בריצה. טיבי. עכשיו זהו זיו. והנה בא עוד הקבעה ולייבוביץ' יוצא טוב. ממהר לשחרר את הכדור קדימה, רק פרננדז נמצא שם. כדור אצל ייני. לעבר פריצה. נבדל. נבדל קו אחד, אין נבדל של פריצה. זו מחצית של לוברה. מה אתה אומר שלוברה מפספס בכל הנפה שלו עד עכשיו? זו מחצית של לוברה בטח לא יוצא לספור. ייני לפני טאקה. אלברמן. רדי, מיכה מקבל את זה, פריצה ברחבה, גם אתר ברחבה, והנה בהגבהה של מיכה, לוקאסי! לא התלבש, קורה. התקפה פנטסטית של מכבי תל אביב, פריצה הכניס פה כדור עומק לכיוון דור מיכה, דור מיכה עם כדור אורך הפנטסטי, ההצטרפות של לוקאסי טובה מאוד, הכדור מגיע לו מעולה לרגל שמאל החזקה שלו, הכדור לא התלבש לו טוב. סוף המחצית הראשונה כאן בבלומפילד, מכבי תל אביב 0, רמת השרון 0, בינתיים פורים שמח לרמת השרון. אני לא מאמין שהאמין שהוא ירד למחצית הראשונה, ירד למחצית בתוצאה של 0-0. רמת השרון עושה את שאלה בינתיים. כן, והשאלה אם גרסיה יאבד את הסבלנות ויעשה כבר חילוף עם פתיחת המחצית השנייה. אני לא הייתי פוסל את הרעיון הזה, הייתי חושב להכניס עוד שחקן התקפי על חשבון קשר אחורי. למכבי תל אביב הרי אין פה מה להפסיד, היא חייבת לנצח את המשחק הזה, והיא צריכה עוד מישהו שיכול להיות עם מיומנות מול השער, מישהו שיכול להיכנס לעומק, ויש לה מספיק שחקנים כאלה על הספסל. מקווה לשערים במהלך המחצית השנייה כאן בבלומפילד, בינתיים 0-0, אנחנו יוצאים לכמה הודעות, עוד מעט חוזרים. השרון בתלבושת הלבנה פותחת את המחצית השנייה, תוקפת את השער שמימין. 0-0 כאן. פידלף. כדור מגיע לאתר, יורד לרדי. זהבי כבר מבקש, הוא מקבל את הכדור. לפריצה. הרחקה שם של מוסה, כדור מגיע לרדי. כדור לא טוב של נוסבאום, מגיע לאלברמן, פריצה לקוביץ' שזוכה בכדור. פרננדז במאבק הזה עם אלברמן. מה
שריקה לטובת אלברמן, מסיימת את האימות הזה. מכבי תל אביב ממהרת, זהבי מכניס את הכדור לייני. הבאה זו של מיכה פריצה! לא לזה הוא התכוון. כדור רוחב גבוה מדי, משום מה בלגנת רמת השרון חולמת, הכדור נוחת לפריצה טוב מאוד על רגל שמאל, הביטה שלו לא מדויקת. שוב רדי מאתר באגף השמאלי את אלי רנטר, זה אבי ברחבה, גם פריצה. כדור אצל יואב זיו, עכשיו זה אבי, אתר. אלברמן מנסה את מזלו, אבל הכדור שלו חלש. אבוביץ' לוקח את הזמן שלו. אלברמן. עכשיו הניסיון של רמת השרון. אוסטרוין. הכדור שלו רחוק מעניין. קולאוטי ודבור עושים עכשיו את החימום שלהם. דבור נכנס במשחק הקודם נגד בני יהודה ועשה שינוי משמעותי מאוד למכבי תל אביב. דקה. אוסטרוין. פרננדז. חזק מדי עבור מוסה. יש לו בעיטה טובה לאבוד בול! מצליח בסופו של דבר לעצור את הכדור הזה. תוצאות סיום בשלושת המשחקים שהחלו בשש, שני ניצחונות חוץ. הפועל חיפה ניצחה בעכו את הפועל עכו 3-1, הפועל רמת גן ניצחה את אשדוד בחוץ 3-2, וניצחון ביתי לקריית שמונה 2-0 על בני יהודה. עכו שוקל בתחתית. והניצחון של הפועל חיפה כמובן מאוד משמעותי. בהחלט מעורר שם עניין בתחתית. זהו טיבי. שריקה נגד נוסבאום שמוריד את מיכה אל הדשא. שפייג גמוהם כאן ביציע. בעונה שעברה ברמת השרון. נו, אגדת כדורגל אמיתית. ספק. רדי, נסה להכניס את הכדור לרחבה, מנשוב, הודף את הכדור הזה. אלברמן. כדור אצל נוסבאום. נימה לפני פרננדז. של גבאי. מוסה על אתר. אוסטרוין. טקה פנוי בצד ימין, אבל שוב חילוץ טוב של אלברמן. פריצה מוריד את הכדור הזה לאתר. זה אבי שם באמצע, רוצה את הכדור. פריצה עכשיו מנסה להחזיר את זה לאתר. אנדלקוביץ' היה שם. אוסטרוין מעטל יפה בזיו. מוסה מקבל את זה, מחפש את פרננדז שם. הרחקה של טיבי לקרן. כדור קרן שני במשחק לזכות רמת השרון.
הייתה יציאה מצוינת של מכבי תל אביב למתפרצת, פעולה טובה מאוד של אתר שמצא את פריצה בקבלת החלטות לא נכונה, ערן זהב עשה תנועה לעומק מצוינת, היה חייב לקבל כדור רוחב, איבוד כדור לא אחראי. נימה מצליח להדוף, פרננדז מפספס, כדור נעדף אצל זיו, המתפרצת של מכבי תל אביב, זהבי שולח את הכדור הזה לאתר, מיכה נמצא באמצע, גם זהבי שם, עדיין אתר, מנסה להחזיר לזהבי, לא טוב, הכדור נעצר אצל נוסבאו, למנשרוב, העורף של מכבי תל אביב דליל, האם רמת השרון תנצל את זה, אוסטון, מול פידלף, טקה לידו, יש ריקה לעבירה, כדור חופשי לרמת השרון. הייתה עבירה. יש עבירה של פידלף. הייתה שם עבירה, פידלף הכניס שם לברך. ואוסטוין, עד עכשיו, מבחינתי הוא השחקן הכי טוב של רמת השרון הערב. הבחור הזה מנסה ליזום, משחק עם הרבה מאוד ביטחון. ואנטקוביץ' יהיה עם הכדור החופשי. אבוטבול ברחבה, גם טקה, גם נוסבאום. הרבה מאוד שחקנים של רמת השרון בתוך הרחבה, הרבה מאוד שחקנים עם משחק ראש טוב. המצב מסוכן מאוד עבור מכבי תל אביב. שלושה בחומה, אנדלקוביץ' מסורב את הכדור הזה! וטקה נבלם לקרן! איזה פספוס של טקה! זה היה צריך להיות בפנים! כדור מסוכן פה של אנג'לקוביץ'. יש פה הצלה מדהימה של איתן טיבי. לקוביץ', שירו כמה שהוא פנוי, עם הביטה, עכשיו! חלש מדי, זיו עודף, לזהבי. שירו בכדור אצל זיו, משחרר את הלחץ. יוצאים יותר מדי שחקנים. איום רציני כפול עכשיו של רמת השרון על השער של מכבי תל אביב. ההזדמנות הכי טובה במשחק. נוסבאום, הידיים של נימה. זה מבשר אבל טובות למכבי תל אביב, רמת השרון יוצאת עם הרבה מאוד שחקנים עכשיו קדימה, ככה שהיא יותר חשופה בחלק האחורי, וזה טוב עבור מכבי. אוסטון עובר על זהבי, אבל הכדור שלו רחוק מפרננדז. טוב זיו, ייני עם ההגבהה הזו על הכדור נוחת אצל לייבוביץ', קבוצה של בני טבק פותחת יפה את המחצית השנייה כאן, לוקחת יוזמה, מגיעה להזדמנויות. טקה, אוסטון, נשו רוב, נוסה יוצא קדימה, פידלף מגיע אליו, סגור. הוא הולך לטקה, חיל איתו, עוזר למוסה, נתקל באלברמן. תורדים ההגבהה, פרננדז נגיח החוצה. שוב פעם פעולה התקפית טובה מאוד של רמת השרון, הכנסת כדור טובה מאוד של אוסטוין, גם הכניסה לנגיחה של פרננדז טובה מאוד, הדיוק פחות. אנחנו בדקה העשירית של המחצית השנייה, זה הבי. לא מגיע לייני, מול אבוטבול. לא מיכה. יואב זיו. עכשיו גל אלברמן. שירן ייני עם ההגבהה.
שוב הקבעה לא טובה. לא מתאים למכבי תל אביב איך שהיא משחקת היום. חוסר סבלנות, חוסר ארגון. אבוטבול. מקוביץ'. הגיעה האחרונה של פרננדז. איתן טיבי, כדור הזה מגיע לפריצה, גבי איתו, כדור של רמת השרון, אתה מבין את ההתקפצויות של גבי, יותר מאשר של אחרים, הוא לא שיחק עד היום. אתם בבית מוזמנים להתקשר ל-1-900-72-77-77 כדי לבחור את המצטיין ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. בחודש ראשון מתנה חייגו כוכבית 24-23. איתן טיבי, עם עוד כדור ארוך, שוב לא מדויק, בן שבת שם. העבירה של אלברמן על אנדליקוביץ'. פרננדז ינסה להגיע אל הכדור הזה, טיבי כבר איתו. אבוטבול שם, בא לעזור. ניחה, מוצא את זהבי. אתר מסמן וזהבי מחפש אותו ולא מוצא. גבי עם ההרחקה הזו. הוא מגיע לטקה. אוסטון, מחכה. הנה מוסה. פידלף לפני טקה. מכבי תל אביב נדמה לי פותחת מאוד עצבנית את המחצית השנייה הערבית. גם עצבנית, היא גם לא מאורגנת, לא מסודרת, היא משחקת בבזיזות, שולחת הרבה מאוד כדורים ארוכים קדימה, במקום לשחק עם הנעת כדור מסודרת דרך הצדדים, משם היא צריכה להגיע למצבים במחצית הראשונה, להתחיל בכוח, לשחק דרך מרכז ההגנה של רמת השרון, זה שלך. ונראה מה תעשה רמת השרון בהתקפה הזו, כאשר הכדור אצל נוסבאום, מכניס אותו למרכז. הכדור מהראש של פרננדז בחוץ. אבל רמת השרון כאן ב-14 הדקות הראשונות של המחצית השנייה יוזמת הרבה יותר מאשר היא יזמה בכל המחצית הראשונה. היא עדיפה על מכבי תל אביב, אנחנו חייבים להיות הוגנים. רבע שעה הזאת של פתיחת המחצית השנייה, רמת השרון עדיפה. הקון הזה של הכדורים הארוכים לא עובד במכבי תל אביב. קודם ראינו את טיבי לא מדייק, עכשיו זה היה התור של רדי. מאיר, זה לא יעבוד הכדורים הארוכים. מכבי חייבת לשחק דרך הצדדים, דרך שירן יני, יואב זיו, אלי רנטה, דור מיכה. יכול להיות שבדקות הקרובות כבר נראה את החילוף השני במכבי תל אביב. רדי. בורח ממוסה, ריצה שם ברחבה, איזו כניסה של רדי! והנה ההזדמנות, זהבי! הצלה גדולה של נוסבאום! איזו הקרבה מצד הקפטן של רמת השרון, אמיר נוסבאום. תראו איך הוא מזנק מול זהבי. קודם פריצה גדולה של רדי, גם הכדור רוחב מצוין. נוסבאום פה, פעולה אדירה, פעולת הגנה אדירה. רדי שם כדור מצוין, אבל מהמהלך הזה נזכור יותר מהכל את מה שעשה נוסבאום.
בינתיים נוסבאום יוצא אל מחוץ לקווים, ואנחנו עם כדור קרן. הוא מאוד משמעותי במשחק הראש של רמת השרון. פלישה של הצהובים לרחבה של לייבוביץ'. לקוביץ', הוא מגיע לפרננדז. נלך את זה קדימה. שם אף שחקן של רמת השרון. זאת מעט אכן החילוף השני במכבי תל אביב. דבור מקבל עכשיו את ההוראות האחרונות מאוסקר גרסיה. בינתיים פפיר לא אוהב לשמוע את המחאות האלה מפיו של ערן זהבי. ואני מניח שעכשיו דבור ייכנס על חשבונו של קשר. דבור נכנס על חשבונו של דורמיכה, ואוסקר הולך פה על כל הקופה. אין יש שם עבירה ללירן עטר. יש שם תפיסה. יש תפיסה. אל גבאי תופס אותו, אבל התרגלנו כבר שהשופטים לא שורקים על העבירות האלה. במיוחד שיש שופטי רחבה. והנה החילוף השני של מכבי תל אביב, וזה קורה בדקה 62. דורמיכה יוצא דבור במקומו. גרסיה שולח למשחק עוד חלוץ. קבי משנה את השיטה, משחקת 4-4-2, מונס דבור מתחת לפריצה, קו שמאל אלירן עטר, קו ימין ערן זהבי ושני קשרים אחוריים, אהרן רדי וגל אלברמן. עכשיו הכדור אצל ייני. זהו רדי, זה לא מגיע לדבור. פרננדז, טקה, גונב את זה מאלברמן, מאבד לטיבי. והכדור של זיו הולך לאנגימה. כדור מגיע עכשיו לאלירן עטר. מוציא את זה לזיו, וזיו עם ההגבה. ועכשיו רדי, ולייבוביץ' עוצר מצוין. הצטרפות טובה פה של רדי מקו הקישור, בעיטה טובה, תגובה של לייבוביץ' מצוינת. ראינו הכנות ברמת השרון לבצע את החילוף הראשון, אבל בינתיים החילוף הזה מתמהמה. ליאב, מה קרה? כן, מאיר גבא היה אמור להיות זה שיוחלף, אבל הוא מסמן לספסל שהוא רוצה להמשיך. אולי תמשיך מכאן, מאיר? רגע, ייני המשיך. כן, בינתיים יש ריקה. כדור יש את מכבי תל אביב. ליאב, בבקשה. תודה, כן, אז מאיר גבא היה אמור להיות מוחלף בגלל כושרו הגופני, הוא לא שיחק עדיין 90 דקות הרבה מאוד זמן, אבל הוא מסמן לבני טאבק שהוא רוצה להמשיך, אז גל ברן ממשיך בחימום. ובינתיים עוד התקפה של מכבי תל אביב. הכדור אצל רדי. זהבי מפספס, והכדור בחוץ. הוא מזל גדול ללייבוביץ'. התזמון שלו ביציאה ממש ממש תזמון לא טוב, יש פה כדור עומק מצוין. זהבי מפספס. אז החילוף הראשון של בני טאבה כמור היה להיות בקו האחורי, אבל זה דווקא יהיה בקו הקדמי. אוגו לופס, עוד מעט יבוא במקומו של אדריאן פרננדז. בינתיים הכדור אצל זהבי, הולך לדבור, עם העקב משאיר את זה לזהבי. עכשיו לאתר. דבור מקבל. מול בן שבת, דבור של דבור בחוץ, דבור עדיין לא בעניינים. עכשיו החילוף, אדריאן פרננדז הצליח להפיק שני איומים במהלך המשחק, מפנה את מקומו
ואוגו לופז, החילוף הראשון של מניטאבה. בינתיים חילופי דברים שם במרכז המגרש בין אניימה ואלברמן. אניימה כועס עכשיו, בא גם הוא לתת הוראות לשחקנים, עושה את הדרך הארוכה מהשאר לפי תנועות הידיים. הוא מסמן להם, תשחקו פסים, מספיק עם הכדורים הארוכים. פעם חמישית שאוגו לופז שותף כמחליף במשחקים של רמת השרון, שבינתיים עושה את מה שהיא תכננה. כדור אצל דבור, אוסטון במרדף, אשר רוצה אותו. זיו מבקש מאתר להשאיר לו את הכנסת הכדור. רדי פריצה, לא מצליח להשתלט. טיבי פריצה, בא להתערבות שם של גבאי. בן אשרוב עם אלברמן, איזה מאבק יש שם על הכדור. אלברמן לא מוותר. רדי פריצה, הנה השער של עטר! 1-0, מכבי תל אביב! זה קורה בדקה 68, ה-21 של אלירן עטר העונה! סוף סוף נושמים לרווחה במכבי תל אביב! לדוביץ' מצליח להגיע אל הכדור, אבל עטר שם במערב מוצלח, דוחק אותו פנימה מקרוב. 1-0 למכבי. מסירה טובה מאוד של רדי לכיוון פריצה שפותח לקו ימין, בעיטה חדה, עדיפה לא טובה של לייבוביץ'. אלירן עטר נמצא במקום הנכון, ברגע הנכון, שם הוא צריך להיות, שם הוא צריך להיות גם במחצית הראשונה. מכבי תל אביב עולה ליתרון דווקא בדקות היותר טובות של רמת השרון. הרבה מאוד לחץ משתחרר אצל גרסיה ואנשי הספסל של מכבי תל אביב אחרי השער הזה של אלירן עטר. מכבי תל אביב 1, רמת השרון 0, אלירן עטר בדקה 68. ובינתיים בבאר שבע, הפועל תל אביב עולה ליתרון 1-0 מול הפועל באר שבע. זה אבי לא מצליח להכניס את הכדור הזה לפריצה. עכשיו הכדור אצל ייני, כדור שלו בחוץ. צריך לשנות את הגישה שלו למשחק הזה. אנחנו נבוא בטענות לבני טאבק בדקות מתחילת המחצית השנייה עד הפקעת השער של מכבי תל אביב. רמת השרון נראית הרבה יותר טוב, והיא זאת שהיא באמת להזדמנויות המסוכנות. אני חושב שהיא מצליחה להוציא מעצמה את המקסימום. בן שבת לפני פריצה, ביי, נשאיר את הכדור הזה לנוסבאום. לקוביץ' הרגע ביי עם כדור ארוך, אבל הבוטבול לא מצליח להגיע לכדור הזה. חילף מתמעמה שם ומאבד את הכדור הזה ללופז, ועכשיו מוציא את התסכול שלו בהרחקה הזאת. אוסטון
הכדור שלו חזק. שדלף עושה טעויות של שחקן צעיר, חסר ניסיון. כדורות של זיו. אלברמן משאיר את זה לאתר. יואב זיו עם הכדור לעבר דבור. עכשיו אתר. רדי לאלברמן. זהבי לא יכול לבעוט. מעבד את הכדור לנוסבאום. טיבי. כדור אצל אתר, פריצה באמצע, גם זה אבי שם, גם טיבי רוצה את הכדור ואתר מנסה לבד. ליבוביץ' עודף. הזו של זהבי, זה לא מגיע לדבור, מנשוב עם ההרחקה. תיקול טוב מאוד של יני היה שם. דבור מאבד. זיו מוציא את הכדור הזה מטקה. אתר. מנשוב משאיר את זה למוסה. טקה. אוסטוין. כדור שלו לא מדויק, מגיע לזהבי. ותראו את הכדור הזה של זהבי שמגיע לירן עטר. פריצה רוצה לקבל את זה בתוך הרחבה, גם דבור שם. הנה ההגבהה. ויש עבירה של דבור על ליבוביץ'. תקפה טובה של מכבי תל אביב, תקפה מהירה. העברת כדור מצד לצד, הכנסת כדור טובה של לירן עטר, הצטרפות טובה של דבור ושל פריצה. וסלטיק, בשלב רבע גמר הגביע הסקוטי, רק בחבילת הערוצים של ספורט אחת. כאן בבלומפילד, אנחנו בדקה 74. 1-0 מכבי תל אביב, מהשער של עטר בדקה 68. במצב העניינים הזה מכבי תל אביב פותחת פער של 11 נקודות על מכבי חיפה שתארח מחר בערב את ביתר ירושלים. ראש עיריית רמת השרון איציק רוכברגר אלי שגם הוא לא האמין שהקבוצה שלו תחזיק מעמד עד הדקה 68, והנה אוסטוין זוכה בכדור קרן. אוסטוין דיין כדור הקרן הזה, אשר מנשוב כבר בתוך הרחבה. נוסבאום משחק ראש מצוין, טקה משחק ראש מצוין. וגם בן שבת שם. והנה בא הכדור של אוסטוין. הרחקה של רדי. מעט בני טבק יכניס את הניגרי אודו פורצ'ן, אמור להיות המחליף השני. אחרי ההפסד של אשדוד, רמת השרון בסיום המחזור הזה תאבד את מקומה בפלייאוף העליון רק אם ביתר ירושלים תנצח מחר בקריית אליעזר. בהנחה שאכן רמת השרון מפסידה כאן הערב למכבי תל אביב, זה עדיין לא גמור. 75 דקות, 1-0 מכבי. פריצה, עכשיו הכדור אצל דבור. עטר. והולך לרדי. עושה הוריד את הכדור, אוסטוין.
מחר בספורט 2, החל ברבע לשבע, שידור ישיר, מכבי נתניה מול בני סכנין. עוד מעט החילוף השלישי במכבי תל אביב, קולאוטי עומד להיכנס, עטר, נבלם אצל בן שבת, כדור אצל רדי, זהבי, עם הביתה הגבוה. פורצ'ון במקומו של טאקה, זה החילוף שמבצע עכשיו בניטאבה. טאקה לא במה. 1-0, גם תוצאה טובה. באיזה מובן זו תוצאה טובה, אבי? תוצאה טובה. תאמין לי שהם היו קונים את התוצאה הזאת לפני שהתחיל המשחק. ועכשיו החילוף השלישי במכבי תל אביב, התשואות לפריצה. האיש שבעקבות הביתה שלו נעדפה על ידי ליבוביץ' עטר כבש. שימו לב לכבוד שעושים אוהדי מכבי תל אביב. ועדי פריצה. כמובן, מרוצה שם ביציע. כל עוד המכבי צריכים להיות מרוצים. שחקן מצוין, למרות שהיום היה לו משחק לא טוב, אבל הוא היה אחראי לשער. כן, אפשר לסמן לו עוד בישול. קולאוטי עכשיו במקומו של פריצה. בינתיים זהו לופז. הוא לא מגיע לפורצ'ון. אוסטוין, למורסה. ריקוד טוב של דבור, קולאוטי. משאיר את זה לאתר. עכשיו הכדור אצל רדי. מחזיר את זה לאתר. יואב זיו. פורצ'ון! אבל טיבי שם בחיפוי עושה את העבודה. טעות חמורה של פידלף, טעות עוד יותר חמורה של הניימה, ומלא המיומנות הנמוכה של פורצ'ון, רמת השרון פה הייתה חוזרת למשחק. ראינו פה את הטעות של פידלף, היציאה לא נכונה של הניימה, איתן טיבי מציל פה את מכבי תל אביב. יותר נכון, פורצ'ון מציל את מכבי תל אביב. מכבי תל אביב במסגרת הגביע מול ביתר ירושלים. כדור אצל מנשוב. כיף של אבוטבול, אבל זה לא מגיע לפורצ'ון. רדי. עוד כדור ארוך לא מדויק של טיבי. אבל איכשהו זה אבי זכה בו, ועכשיו זהו דבור, מכניס את זה לאתר, ואתר היה מיד צריך למסור לאמצע לקולאוטי. קבלת החלטות לא טובה של אלי רנטר, היה פה כדור עומק גדול של דבור, היה חייב להיכנס פה כדור רוחב לכיוונו של רוברטו קולאוטי בנגיעה. נשוב, ידלף לזיו. זיו, אתם צהובים, לא יוכל לשחק במשחק הגביע מול ביתר ירושלים, ובינתיים אנחנו עם החילוף השלישי של בני טבק. גל בראל, במקומו של מאיר גבאי. מאיר גבאי, משחק ראשון טוב מאוד, משחק קשה מאוד, מול פריצה, מול אלי רנטה, יופי של פרימיירה. גל בראל, אחרי פציעה קשה, קראת הרצועה הצולבת. קראת הרצועה הצולבת, היה בחוץ 8 חודשים. כדור אצל אלברמן.
שם את דבור שהיה חופשי, ודבור משאיר את זה לזהבי, וזהבי עם עוד ניסיון נגע בנוסבאום, עכשיו התור של אלברמן. כן, זהבי רוצה להפקיע שער בכל מחיר. הרבה מאוד החלקות כאן על הדשא. אני חושב שכאן תשקעו את המשטח במהלך ההפסקה, אולי זו הסיבה. אתר. אני מקבל את זה. שלושה שחקנים של מכבי בתוך הרחבה. טיבי עכשיו. זה שלא פגע בבן שבת. אבוטבול. לופז, מאחור גל בראל, להשתלט על הכדור, מוסה מנסה להכניס את זה, זה מגיע לפורצ'ון, הביתה הזו, הכדור שלו טס מעל המשקוף, ואתם בבית, מוזמנים להתקשר ל-1-900-727-777 כדי לבחור את המצטיין, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. מהרן רדי, עם כדור הקרן הזה, מצד ימין. דבור, קולה אותי, עטה. עכשיו גם מגיע טיבי לתוך הרחבה. והנה בא הכדור של רדי. נגיחה של נוסבאום. תוספת הזמן כאן בבלומפילד, 1-0 למכבי תל אביב, מהשער של עטר בדקה 68, מנשרוב. נוסבאום. טיבי משתלט על הכדור, יכול לצאת קדימה, אף אחד לא מפריע לו, מחפש את עטר, ולא מצא אותו. מוסה, מוציא לקח. יום שלישי, החל ברבע לעשר, קלאסיקו הגומלין בגביע, ברצלונה עם ועל מדריד. זהבי, משאיר את הכדור לאתר. לא מהמשחקים המשובחים, העונה של מכבי תל אביב. משחק חלש מאוד של מכבי תל אביב, להפך. אבל גם במשחקים חלשים, כשאתה מנצח, זה מראה את העוצמה שיש לך. זהבי זוכה בכדור הזה. שיטה נגד בן שבת. תל אביב עד עכשיו הפיקה לא פחות מ-29 איומים לעומת 11 בלבד של רמת השרון, אבל רק כדור אחד נכנס. רדי עם הכדור החופשי, קולה אותי שם, עטר, דבור, גם זהבי. הנה בא הכדור של רדי, הנגיחה של נוסבאום. לדבור
גדולה לדבור. יואב זיו מסובב את הכדור הזה, וזה בידיים של ליבוביץ'. כדור לא טוב יצא מליבוביץ', קולאוטי מחזיר את הכדור הזה לאתר שמגיע. לקולאוטי ודבור שם בתוך הרחבה, וגם זה אבי, הרחקה של בן שבת. לקולאוטי, עכשיו לעבר דבור, שוב זהו בן שבת. צריך לזכור שרמת השרון שיחקה היום בלי שני הבלמים הקבועים שלה, אבי ולפניה. מסכים איתך במאת האחוזים, בגלל זה אני מורזם במכבי תל אביב של היום, אבל אני חושב שצריך לתת קרדיט ענק לרמת השרון. בצמד הבלמים שלה, שהם השחקנים הכי משמעותיים והכי דומיננטיים של הקבוצה מתחילת העונה, צריכה להתמודד פה בצורה מאוד מאוד מכובדת. זה אבי, כדור טוב לרדי. ליבוביץ' מונע שם קרן. שלוש דקות לתוספת הזמן כאן. מכבי תל אביב אחת, רמת השרון אפס. איזו טעות של ליבוביץ', וקולאוטי עם ההזדמנות כאן, עוברת ליבוביץ', אבל בועט לא טוב. הרחקה שם של בן שבת. חוסר פרגון בולט בהתקפה של מכבי תל אביב. כדור של לופז מגיע למוסה. אדלקוביץ'. אבוטבול בנבדל. טעות של ליבוביץ', שעטו טובה מאוד כמו של עטה. יופי של מסירה לרוברטו, רוברטו היה צריך לבעוט בלי לעבור את ליבוביץ', או לתת כדור רוחב הרבה יותר מדויק. גם זה אבי חיכה שם, גם עטה. דבור, גם זה אבי, ורדי עם הביתה. וגל ניר, רמת השרון. אסי בלדות. גם אסי בלדות שם. גם לפניה שם. השחקנים מאוד משמעותיים. היה קשה למכבי תל אביב בסיבוב הראשון, בניצחון 4-3, אחרי שרמת השרון הוליכה 3-1. היה קשה כאן הערב, גם במשחק הזה למכבי תל אביב, רמת השרון. כאן משחק מסוכן של רדי, כדור יהיה של רמת השרון. זה מצב מסוכן למכבי תל אביב. שלחו את כל השחקנים לכיוון הרחבה. אנדקוביץ' ליד הכדור, כמעט כל השחקנים של רמת השרון עכשיו עושים תנועה לעבר הרחבה של אניימה. מנש רוב. הכדור שלו נבלם, הניסיון הראשון היה של לופז, ועכשיו זהו קולאוטי, לזיף. יש עבירה של אוסטון. צהוב לשחקן של רמת השרון. רמת השרון,
יש פה עבירה שמחייבת צהוב של אוסטון, החלטה נכונה של פפיר. את התיאטרליות של יואב זימה אנחנו כבר מכירים איזה זמן. גם למכבי מותר, לא? כן? לא רק לבית השרון. גם מכבי מעבירה זמן, נהיים. אפשר להבין אותה. קולאוטי לפני בראל, יש עבירה של בראל. עונת 2013 בסבב ה-ATP נפתחת טורניר האינדיאן ווילס. דור עכשיו אצל זיו, לעבר דבור. כדור של רמת השרון. פחות מדקה וחצי לשריקה האחרונה כאן. אלירן עטר משאיר את זה לדבור, ועכשיו הכדור אצל רדי. זה אבי שם פנוי, ורדי רוצה לגמור את זה לבד. ואז כיבוש השער של עטר, כל אחד משחקני מכבי מחפש לבד את השער. משהו שלא ברור לי פה במכבי תל אביב היום. היא לא מאורגנת, לא מסודרת. כל אחד רוצה לעשות את הפעולות לבד, אין שיתוף פעולה, אין פרגון. בת לעבר נוסבאום. מנשוב עושה את זה דווקא לאתר. טיבי ויאני אלברמן רדי, דבור עושה את התנועה, ודבור מגיע לכדור ולא בו משתף, וקולאוטי נוגח פנימה, אבל יש נבדל. והנה שריקת הסיום, מכבי תל אביב לא הרשימה כאן הערב, אבל ניצחה את רמת השרון 1-0 מהשער של עטר. אלירן עטר כבש את ה-21 שלו העונה במכבי תל אביב, לפחות עד מחר בערב פותחת פער של 11 נקודות בראש הטבלה בעקבות הניצחון הזה על רמת השרון.